נכנסתם למשבר כלכלי שהחל עוד לפני המצב ועכשיו החמיר לכם אותו? אתם מוטרדים איך לשלם ב10 לחודש לבנקים על הלוואות והוראות קבע שמתרוצצות לכם בחשבון? אתם מחכים שמלחמה תיגמר כדי לטפל בחובות שלכם? טעות. שמי שרי זוהר, ואני עורכת דין מזה 16 שנים, שליוויתי מאות משפחות וחייבים בהליך חדלות פירעון, לשעבר פשיטת רגל, שנועד בדיוק למשברים כמו זה שאנו נמצאים בו היום. אבל מה לא כולם יודעים על ההליך? שאלו שבאו אליי מוקדם יותר, לפני שהתחילו להם עיקולים בהוצאה לפועל, לפני שכל הבנקים תבעו אותם, לפני שקיבלו מכתבי התראה, ושאפשרו לי ללמוד את כל חלקי הפאזל שהביאו אותם למצב הנוכחי, הם אלו שהגיעו איתי לתוצאה הטובה ביותר, בדרך קלה ומהירה יותר. מי שאפשר לי ללוות אותו מראש, יצא מורווח מהליך, והיה הרבה יותר מוכן למערכה מול הבנקים ומול הנושים שלו, ושילם בסוף פחות על החובות שלו. אז דווקא עכשיו, שהמדינה בפאוזה בשל מצב החירום, תדאגו לשריין לכם את ההגנה המשפטית, ותבואו להכין איתי את המסלול המותאם לכם, ליציאה שלכם מהמשבר הכלכלי, עם הכוונה מדויקת למה צריך לעשות ואיך להתנהל. אחרת תשלמו על כך הרבה יותר ביוקר. אתם לא צריכים לחשוש מהליך של חדלות פירעון, כי בשיחה אחת איתי אסביר לכם שלב אחר שלב במה מדובר ובמה זה כרוך. ומי שרוצה הסבר מיידי מוזמן להיכנס לסרטון שלי שמסביר על ההליך מתחילתו ועד סופו, ושעזר להרבה אנשים להחליט ולהחלים. מי שחשוב לו לשרוד את המחר, שינקוט בצעדים כבר היום. השכם להורגו, ואני כאן לעזור לכם מול כולם. שמענו באחרונה על הרבה הקלות מבנקים שמוכנים לעזור, אבל בשטח אני שומעת על הרבה שגם הבנקים לא מוכנים להיות סבלניים כלפיהם. בשביל זה אני כאן. ממילא אתם יודעים שעוד הלוואה שתיקחו, תיקח אתכם צעד אחורה. עכשיו, לא אמרתי לא לדחות התחייבויות, תיקחו את ההקלות, תדחו החזרים, ומה שיש לבנק לתת לכם, תיקחו. אבל כמה מכם יודעים שזה פתרון זמני? אני רוצה שתבטיחו את עצמכם כלכלית, לא רק היום, אלא למשך כל החיים אחרי כן. יש לכם הזדמנות עכשיו להכין איתי את כיפת הברזל שלכם. כל מה שאתם צריכים זה שיחת ייעוץ בה נבחן את המצב התזרימי בהווה ולעתיד, ואני אלווה אתכם בהליך ששם סוף לחובות שצברתם. אני מבטיחה לכם ליווי אישי וצמוד, ונתקדם ונשיג את המטרה המשותפת. אז קדימה, לשטח חובות.